אני גר עם אשתי. אני ואשתי גרים ביחד. לא מובן מאליו. אני לא רוצה. נותנת יותר מדי מטלות במכה אחת. אתן לכם טיפ, נשים. תתת את מטלות לבן זוג שלך, תני לו מטלה אחת, הוא יעשה אותה. אל תתני לו כמה. נתנה לי כמה במכה, אני אחר בלגן, זה מתחיל להתערבב. אתה לא זוכר מה היא רצתה. לא מזה, אני יוצאת מהבית. שומע? שומע זה אף פעם לא משהו טוב. זה אף פעם לא שומע, אני אוהבת אותך ואני מעריכה אותך. לא, זה לא זה. תמיד שומע, אני רואה שאתה עדיין נהנה. אני לא אוהבת את זה, אל תחייך, תרוס את האווירה בבית. אל תחייך, תהיה איתי. תהיה איתי! מכירים את תהיה איתי? אני איתך, אני מולך, מה תהיה איתי? אתה לא איתי, תהיה איתי. אני איתך. אתה איתי? איתך. אז תהיה איתי. אני איתך. אתה איתי. איתך. תהיה איתי. תקנה לחם. תעביר סמרטוט. ותחליף את המנורה בסלון. אני צריך לחזור על זה עוד פעם? לא? אני דפוק, הבנתי. תקשיבי טוב, אתה תקנה לחם. תהיה איתי, אני מאבדת אותך, תחזור אליי, אני מאבדת. עיניים אליי, אליי. תקנה לחם, תעביר סמרטוט ותחליף את המנורה בסלון. הבנתי, בסדר, שלושה דברים. לחם, סמרטוט, מנורה. בסדר. את יכולה ללכת, לכי, לכי, לכי. לכי. איך שיהיה לך, שכחתי הכל. הכל התערבב לי, נהיה לי בלגן. חשבתי לחבר שלי, גם הוא בזוגיות. אמרתי לו, תגיד לי, אחי, היא ביקשה ממני משהו מוזר. היא ביקשה ממני להחליף את המנורה בסלון עם לחם. הוא אומר לי, אל תשגע אותי, אני צריך לבשל מצעים, אני יודע. יש סלנג של נשים. רוצה לתת לי מטלה? תגידי לי בעברית, שאני אבין. יש לה סלנג משלה, לא מזה נצאת מהבית עוד פעם. שומע? תהיה איתי. אתה איתי? איתך. תפעיל מכונה. והלכה? מה זה תפעיל מכונה? מה זה תפעיל מכונה? עד כמה מכונות יש בבית? מה זה תפעיל מכונה? אתי ספציפית. אני מהפחד הפעלתי הכל. חזרה הביתה, ראתה הכל עובד. הקומקום דלוק סתם, הכל דלוק. שואף חכם נהיה טיפש מרוב שהוא הסתובב. אבל הפעלתי גם את מה שהתכוונה. אתם יודעים מה התכוונה? מכונת כביסה, נכון, כאן אנשים. מכונת כביסה, כל הגברים, מה זה שלא ניפול שם? מה זה הדבר הזה? הפעלתי אותה כשהפעלתי הכל. אבל לא שמתי כלום בפנים, אז... אבל באמת, אני מתגעגע להתחלה, בהתחלה היה כיף איתה. אתה מתקשרת אליי, מתי אתה מגיע הביתה, אני לא לבושה? מה קרה פה? מה קרה פה? לא לבושה. לא לבושה בכלל. אני מה זה? עכשיו אני מגיע. אני עוצר את החיים ובא. לא, אבל אני גם מתקשרה אליי. מתי אתה מגיע הביתה, אני לא לבושה? מי זה? זאת אשתך, מתי אתה מגיע הביתה, אני לא לבושה? מה? אם מישהו מקווה לך אקדח לראש, אז תגיד לו שהיא רע. הוא לא יראה ממני שקל. היום כבר, מה אתה מגיע הביתה, אני לא לבושה. מה קרה? מה קרה? לא הכנסת כלום למכונה, אין לי בגדים. חברים, תודה רבה, רבה לכם. הייתם הקהל הכי טוב שאפשר לבקש, תודה שבאתם, אני אוהב אתכם.